קץ קדש מרבו חירוסי ימיך מלכוסי וחיי חון ויום יחון וחיי דחול בית ישראל. אתה מחפש עובד? מחפש עבודה? אתה בא? אפשר להמשיך ככה. יש לי משפחה, יש לי אישה, יש לי ילדים. יש רק אותך. מה כל כך קשה לך? פשוט להגיד לו שילך. הייתי מת. עכשיו אני חי. מה אתה מתפלא, נאון? איך המקום בעולם הבא חוטא? תשתלט! תשתלט, תתפשו! לא היה בא לנו הניסיון הזה אם לא היינו יכולים לעמוד בו הרי.